המרכז לרפואה אסתטית של דוקטור אירנה לוין נכנס לבית החדש. באווירה נעימה וביתית תוכלו לקבל את כל טיפולי היופי והאסתטיקה בהם מתמחה דוקטור אירנה לוין. ובנוסף, המעבר למשכן החדש הביא איתו הצטיידות בטכנולוגיות חדישות ומיוחדות המאפשרות קבלת טיפולים אסתטיים מיוחדים ומגוונים. אנחנו מתקדמים כל הזמן, אנחנו לא עומדים במקום, יש לנו היום המון ידע, מגוון מאוד מאוד רחב של טיפולים הכי חדישים בעולם, אנחנו אף פעם לא עוצרים במקום. עם המכשור החדש ניתן לטפל במגוון בעיות העור הקיימות בכל חלקי הגוף, כגון קמטים וקמטוטים, עור מדולדל, צלולית, צלקות, בעיות ורידים ועוד, וכל זאת ללא כאבים וללא השארת סימנים. הטיפול הזה מיועד למיצוק העור, להחלקת קמטים סביב עיניים, להרמת גבה, לחיזוק של שרירים שנמצאים סביב עיניים. אישה עברה טיפול אחד ראשון בלבד. אנחנו כבר יכולים לזהות החלקת קמטוטים סביב העין, הרמה של גבה, העור נראה הרבה יותר רענן, מוצק, חלק. זה לא כואב בכלל, זה באמת כאילו נוגעים במשהו חמים כזה. אפילו אי אפשר להגיד שזה לא נעים, זה נעים. המכשיר שאתם רואים בפניכם הוא מיועד לטיפול בצלוליטיס. אנחנו יכולים להגיע לתוצאות מצוינות, לצמצם את ההיקפים, להיפטר מצלוליטיס. גם העור מתחיל להיראות מתוח יותר, חלק יותר, בלי בליטות ובלי שקעים. נעשה יותר חלק, אישה יכולה ללבוש ביקיני, לצאת החוצה, המכשיר הזה עושה פלאים. במרכז לרפואה אסתטית תגיעו לתוצאה הרצויה לאחר קביעת סדרת הטיפולים המתאימה לכם, כך שלאחר זמן לא רב תוכלו ליהנות ממראה אסתטי ויפה יותר. זה הבית שלנו, אנחנו חיים פה, ואנחנו רוצים שכל בן אדם שנכנס לכאן בתור מטופל או שכאורח ירגיש אותו דבר, ירגיש כמו בבית.